הזמן, יוני 1970. המקום, תל אביב. היינו אז בסוף שמינית, לפני החופש הגדול, לפני הגיוס. בתעלה נמשכה מלחמת ההתשה. שנה וחמישה חודשים של מלחמה. ליד כותרות רגילות בעיתון, תמצא פנים צעירות ומתחת שם, גיל, דרגה. 260 הרוגים. ממוצע של כ-15 הרוגים בחודש. כמעט שגרה. אנחנו מסיימים את התיכון בתחושה שזה החופש הגדול האחרון שלנו. קיץ אחרון של שמש, קיץ אחרון של ים, קיץ אחרון שכולנו עדיין יחד, וצריך לעשות דברים. להספיק. הזמן, יוני 1970. המקום, תל אביב. יו, אני לא יודע כלום. הספר הלבן. עליה בית. בבין. גדי הופמן, בוגר בית ספרנו, מחזור למד בית, נפל אור ליום דלת בית מילוי תפקידו על גדות תעלת סואץ, בשרתו באמונה שלמה, כפי שגדל והתחנך את העם ואת המדינה. מי שהכיר מקרוב את גדי, יודע שמילים אלה לא היו עבורו פרזות ריקות. בית הספר אבל ודואב ויישא בלב כואב את זיכרון חיוכו הרחב ואוהב החיים. יהי זכרו ברוך. באתי לאחל לכם הצלחה לבחינה האחרונה. אני מקווה שאתם שולטים יפה בחומר ושלא תעשו בושות לשמו הטוב של בית הספר שלנו. כן, והודעה שאינה קשורה בבחינה. בגלל מותו של גדי הופמן, החלטנו לדחות את מסיבת הסיום עד לאחר ה-30 למעלה. אבל מה יהיה? אבל יש כאלה שמתגייסים עד אז, אני מתגייס בלעשרה מי, וככה אני לא אהיה במסיבה. יוסי. היית צריך להיוולד באוסטרליה. מה זאת אומרת? איזה מין תשובה זאת? חבל על הזמן. חבל על הזמן שלכם. צ'ירקום! מה יש לך בגרביים? תקים. זה שום דבר, מורה. תקים בגרביים. אני לא יודע איך הם הגיעו לשם. אולי אמא שלי שם אותם. אני ממש לא יודע. יש לך מזל, יוסף צביליך, שאתה מתגייס לפני מסיבת הסיום. 7. תודה, מורה. תודה.